מתכננים לשפץ את הבית? אתם יודעים לאן הפסולת שלכם הולכת? אתם יודעים לאן קבלן הפסולת מפנה את הפסולת? כדאי שתדעו. פסולת הבנייה היא מכת מדינה. במדינת ישראל יש 40 אתרים מוסדרים ומאושרים לטיפול בפסולת הבנייה. הם פזורים מהצפון עד הדרום, ממערב למזרח, אבל לצערנו, חלק מפסולת הבנייה הזאת מגיעה לשטחים הפתוחים של מדינת ישראל. מאחורינו אנחנו רואים תוצאה של השלכת פסולת לא חוקית, בשטח פתוח, בקרבה למקומות רגישים, לגנים לאומיים, למקורות מים. מדינת ישראל מייצרת כ-7 מיליון טון של פסולת בניין בשנה. כשליש, 2 מיליון טון, מגיעים אל השטחים הפתוחים. התחום הזה של הפסולת תופס תאוצה ונדבך מאוד מאוד חשוב בעשייה שלנו כמשרד. אנחנו פה כדי לומר שהמדינה לא חיה עם זה בשלום, כדי להוציא אותם, את העבריינים האלה, מהמפה הסביבתית. המשרד להגנת הסביבה מבצע פיקוח ואכיפה גם על קבלנים וגם על האתרים אליהם מגיעה פסולת. כל מי שמשפץ את ביתו יכול להיכנס לאתר המשרד להגנת הסביבה ולמצוא את רשימת האתרים המורשים בכל עת. פסולת שמגיעה לאתרים מוסדרים הופכת למשאב, לחומר שאפשר להשתמש בו במדרכות, בכבישים, בגני ילדים, בתעשיית הבנייה, תעשיית הסלילה, בכל דבר שאפשר להחליף את החומר גלם שמגיע ממחצבות. שימו לב לא לשכוח לדרוש מהקבלן את האישורים והתעודות על כך שהפסולת שלכם הגיעה לאתר חוקי, וכך נשמור על הסביבה שלנו נקייה מפסולת הבנייה.